בעניין זמן קריאת שמע, אמרנו שזמן קריאת שמע, מתי זה שיגיע עמוד השחר, ויגיע זמן שאם יראה את חברו שלא רגיל עמו תמיד, לא כל יום רואה אותו, אלא פעם בחודש, חודשיים רואה אותו, ויראה אותו ברחוק 400, בחושך מוחלט, שאין שום נר, שום חשמל, ואז יזהה אותו, יכיר אותו מיהו, אז זה זמן קריאת שמע. ולפי השעון, לדעת פרימה קדים, 6 דקות אחרי עמוד השחר, אבל כל רק בחורף, אבל בקיץ, שבין עמוד השחר ונתח המה זה הרבה יותר ארוך מאשר בחורף, אז זה יותר, בערך 20 דקות, 25 דקות, בין רבע שעה ל-25 דקות, זה זמן של שיכול לראות את חברו שאינו רגיל עמו רק מעט, ויכיר אותו במרחק 400. הזמן הזה הוא גם זמן של ציצית. בקריאת שמע אמרנו שאם בדיעבד אדם קרא קריאת שמע אחרי עמוד השחר, יצא לחובה. וכן בשעת דחק, שאי אפשרו לקרוא קריאת שמע אחרי שהגיע הזמן יראה את חברו ברחוק 400 ויכיר אותו, לא יכול לקרוא קריאת שמע בעמידה לכוון, לא יכול, הוא צריך ללכת מהר, ללכת רגלי, מהר לרוץ, אי אפשר לקרוא קריאת שמע בכוונה. לכן, באדם כזה, אחרי שהגיע עמוד השחר, יקרא קריאת שמע בכוונה, ואחר כך ילך לדרכו. אבל אם אין אונס, צריך לחכות עד שיגיע זמן של יראה את חברו רחוק 400, מרחק 400, ויכיר אותו. הזמן, לכן אותם הפועלים שמוכרחים למהר להתפלל, צריכים לחכות עד שיגיע הזמן, הזמן הזה אחרי עמוד השחר, ואז יקראו קריאת, כמובן, ברוך שאמר, ברוך שאמר, צריך להתחיל רק אחרי עמוד השחר, לכן השתבח יותר, ובערך 20 דקות אחרי עמוד השחר, 25 דקות אחרי עמוד השחר, אז יגיעו לקריאת שמע, יקראו קריאת שמע. הזמן הזה הוא גם זמן של הטלת לבישת טלית. מתי אדם יכול להתעטף בציצית לברך? מתי? מזמן שיראה את חברו הרגיל עמו קצת, במרחק 400, ויזהה אותו, יכיר אותו. אבל בדיעבד, אם אדם בירך על ציצית אחרי עמוד השחר, תכף אחרי עמוד השחר, הברכה, הברכה, לא בטלה, ואין צריך לחזור ולברך על זה. לא רק זה, אלא גם מי שטעה וברך להתעטף בציצית לפני עמוד השחר, אחר כך אמרו לו שאתה טעית, עדיין לא הגיע עמוד השחר, אחרי שהגיע הזמן של לבישת טלית, לא יברך, לא, אלא יבקש ממישהו שעדיין לא לבש טלית, שיכוון בברכתו לפזור אותו. למה לא יברך? הרי הוא לבש בלילה, לילה זמן, זה לא זמן ציצית, מפני שדעת הראש ודעת הראש, עליו השלום, שמרן הביא אותו בהלכות ציצית בסוף, זה מה שהתורה אומרת, וראיתם אותו פרט לכתות פרט ללילה. הראש מפרט, מה זה פרט ללילה? פרט לכתות לילה, דיינה, אם אדם לובש טלית שמיוחד רק ללילה, רק בלילה הוא לובש את זה, אפילו ילבש ביום, זה פטור, לא יברך. ולהפך, אדם שלובש טלית מיוחדת ליום, אפילו לובש בלילה, זה חייב בציצית ויברך. אם כן, לפי דעת הראש, אדם שברך על טלית, זה לא ברכה בטלה, למה? הטלית מיוחדת ליום. וכיוון שדעת הראש, הברכה לא לבטלה, אם כן, אם יברך עוד פעם, דעתו זה ברכה בטלה. כיוון שהרמב״ם, הרב השלום,
ומרן פסק, ומרן הביא גם דעתו, שאם אדם לובש טלית בלילה, פטור. ביום, חייב, לא משנה, כתוב יום, כתוב לילה, לא משנה. אז כיוון שדעת הרמב״ם צריך לברך, אז לכן נבקש מישהו שעדיין לא לובש טלית, שיברך ויכבד את תורתו. ולפני שיברך, לפני שישמע ברכה, ימשמש בציצית, כן? ואחר כך ישמע את הברכה ויצא לחובה.